שרציתי כלב, אפילו כלב מסכן וקטן, אפילו כזה שאוכל רק עשב, העיקר שידבח ויהיה נאמן. או כמה שרציתי כלב, אפילו טיפש ושעיר ונמוך, תמיד שביקשתי אמא אמרה לי כלב עושה רק לכלוך. או כמה שרציתי כלב, כמובן שהכי כלב זה גם בולדוג הייתי לוקח תכף, אפילו מפודל הייתי מתלהב. או כמה שרציתי כלב, רק כלב ביקשתי כל הזמן, בכל ערב התפללתי לכלב.